kamu var. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק את התואר דוקטור לשם כבוד לסמי ויצחק סגול. ילידי טורקיה, סמי ויצחק סגול עלו לישראל עם משפחתם באמצע שנות ה-50. הם הצטרפו לאביהם בניהול כתר פלסטיק והפכו אותו ממפעל קטן לעסק בינלאומי מצליח עם 30 מפעלים ברחבי העולם. לאחר יותר מ-50 שנה של בניית החברה, סמי ויצחק מכרו את כתר פלסטיק והפכו את מאמציהם לפילנטרופיה, תוך שימת דגש על תמיכה באוניברסיטאות בארץ ובעולם. היינו תמיד ביחד, בכל מה שעשינו, כל ההחלטות, הכל היה משותף. ואני רואה את אחי כ-forever, לצמיתות. אנחנו סיימנו תקופה של לאחד כמה שיותר את האוניברסיטאות הישראליות מסביב למדעי המוח ומדעי אריכות החיים. אני מקווה שהיד נטויה לשתף את התפוצות בפרויקטים האלה כדי שיוכלו א' לעזר באוניברסיטאות הישראליות, אבל בעיקר שהאוניברסיטאות הישראליות יעזרו עם הקולגים או עם החוקרים בחוץ לארץ. אני קודם כל לא למדתי לימודים אקדמיים, והרגע הכי שאני מתגאה בזה זה כשהבן שלי סיים את הלימודים שלו בהרווארד ביזנס סקול, והבת שלי שעשתה שני תארים, כבוד שנתנו לי בדוקטור כבוד באוניברסיטת בר אילן, סגר לי את המעגל. ובזה אני מתגאה בגדול. אני אגיד את החלום שלי שאני לשמחתי מגשים אותה, מה שקורה במדינת ישראל. אנחנו כשעלינו לארץ, אני אמנתי שמדינת ישראל בהקלט תפרח ואנחנו נראה מדינה מצליחה. היום אנחנו במצב הרבה יותר טוב ממה שאני חלמתי באותה תקופה. מר סמי ומר יצחק סגול, אתם מוזמנים לגשת אל מרכז הבמה. לוס מוי קרידוס הרמנו סמי יצחק סגול אסטש בי אל אינביטדוס. כמו השורות האלה, המוזיקה שבחרנו עבורכם היא בלדינו שספגתם בבית. המאתרים דוקטור סלין סלטי, אפרים קריאל, רוברט קורדה ודוד יסלזון מתבקשים לאתר את הדוקטורים לשם כבוד, מר סמי ומר יצחק סגול. אוניברסיטת בר אילן מעניקה תואר דוקטור לשם כבוד לאחים סמי ויצחק סגול לאות הוקרה על תרומתם לכלכלתה של המדינה, לתרבות ולחינוך, להשכלה הגבוהה ולקידום המדע בארץ ובעולם. כבוד הנשיא, אתה מוזמן להעניק את התעודה. תודה רבה. אתם מוזמנים לשוב למקומותיכם.